שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו למקבץ האחרון של תרגילים, לפני שממשיכים בתיאוריה. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, ניזכר בקצת תיאוריה. בניית מטריצה מייצגת ל-T מ-V ל-V לפי בסיס B. מפעילים T על אברי בסיס, מחשבים קורדינטות של התמונות לפי B, ואת הקורדינטות שמים בעבודות לבניית המטריצה המייצגת. והנה עוד כמה משפטים שראינו עבור אופרטור הזהות ID. מייצגת לפי בסיס B, לא משנה איזה, זה תמיד מטריצת היחידה. אם יש לנו עוד אופרטור S מ-V ל-V, המייצגת של ההרכבה שווה למכפלת המייצגות. אם לוקחים מייצגת לפי B וכופלים בקורדינטות של וקטור כלשהו לפי B, מקבלים את התמונה, את הקורדינטות של התמונה לפי B. ואם T הפיך, אם ורק אם המטריצה המייצגת לפי B, לא משנה מי זה בסיס B, היא הפיכה. ובנוסף מתקיים, ש... המייצגת של ההופכי זה ההופכי של המייצגת. זהו, עכשיו נתחיל בתרגילים. הנה התרגיל הראשון, יש לי V מרחב וקטורי ממימץ 2 מעל F, יש לי t מ-v ל-v, אופרטור לינארי. בסעיף הראשון, אני יודעת ש-t הוא לא פלוס מינוס הזהות, צריך להוכיח שקיימים v ו-u ב-v, כך ש-t של v שווה ל-u, אבל ה-u הזה, הוא לא פלוס או מינוס v. במילים אחרות, בשפה פשוטה, מה כתוב פה? שאם אני יודעת שהאופרטור שלי הוא לא הזהות או מינוס הזהות, אפשר למצוא איזשהו וקטור v שהתמונה שלו לא תהיה הוא עצמו ולא יהיה מינוס הוא עצמו. הוא לא עובר לא לעצמו ולא לנגדי. יש לפחות וקטור אחד. לאן הוא עובר? ל-u. מי זה u? לא יודעת. מה אני כן יודעת? שהוא לא v ולא מינוס v. זה מה שצריך להוכיח. אז הנה הוכחה. נניח בשלילה שהטענה לא נכונה, כלומר, t הוא לא הזהות או מינוס הזהות, ועם זאת, לכל וקטור ב-v מתקיים, כשתיקחו את הוקטור ותפעילו t, או שתקבלו את הנגדי, את מינוס v, או שתקבלו את הוקטור עצמו. לא משנה מי זה, תמיד תקבל את זה. עכשיו, אנחנו יודעים אבל ש-t זה לא הזהות ולא מינוס הזהות. מה זה אומר? שאני יכולה למצוא שני וקטורים, v ו-u, שאחד מהם ילך למינוס u, והשני למינוס המקור, המקור, כלומר t של u יהיה מינוס u, והשני t של v יהיה דווקא v. שימו לב, אם זה לא היה נכון, זה אומר שלא משנה איזה וקטור אתם לוקחים, כולם ילכו למינוס u. זה אומר שה-t זה מינוס הזהות. טוב, אז כולם ילכו ל-u, זה אומר ש-t זה הזהות. אבל זה לא נכון, ולכן יש לפחות אחד שהולך לפה ואחד שהולך לפה. זה יבטיח לי ש-T זה לא U, זה לא הזהות ולא מינוס הזהות. זהו. עכשיו שאני יודעת שיש לי T של V שהוא V ו-T של U שהוא מינוס U, מה אני אעשה? אני אחבר אותם. T של V ועוד T של U יהיה שווה ל-V ועוד מינוס U, כלומר V מינוס U. אבל T ליניארית. זה אומר ש-T של V ועוד U שווה ל-V מינוס U. אבל רגע, בהנחת השלילה אמרנו שכל וקטור שניקח, בפרט V ועוד U, כשנפעיל T, או שמקבלים את המקור או את מינוס המקור. לקחתי כאן V ועוד U, הפעלתי T, לא קיבלתי לא את המקור ולא את מינוס המקור, קיבלתי V פחות U. אז קיבלנו סתירה להנחת השלילה. ולכן הנחת השלילה לא מתקיימת, ואכן נוכל למצוא זוג וקטורים, שכשאני אפעיל t על הראשון, אני אקבל את השני. ואת זה שקיבלתי, זה לא יהיה v עצמו, כלומר v לא שווה ל-u, וזה לא יהיה הנגדי, כלומר u לא שווה למינוס v. זהו, מצוידת באינפורמציה הזו, ניגש לסעיף ב. בסעיף ב', שוב, יש לי t שונה מפלוס מינוס הזהות, זה לא הזהות ולא מינוס הזהות, אבל t בריבוע שווה לזהות. זוכרים? גם במטריצות ראינו כאלה. a בריבוע שווה ל-i, אבל a זה לא i ולא מינוס i. t בריבוע זה הזהות, אבל t זה לא הזהות ולא מינוס הזהות. אז צריך להראות שבמקרה הזה קיים בסיס b של v, אפשר למצוא בסיס b, כך שהמטריצה מייצגת את t לפי הבסיס b תהיה 0, 1, 1, 0. טוב, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אנחנו יודעים ש-t הוא לא הזהות ולא מינוס הזהות, לכן לפי מה שהוכחנו בסעיף א', אני אקח לי זוג וקטורים, v ו-u, כך שכשאני אפעיל t על v אני אקבל את u, וה-U הזה, לא יהיה v ולא יהיה מינוס v, מובטח לי. כש-t הוא לא הזהות ולא מינוס הזהות, יש כזה וקטור. עכשיו, אני יודעת אבל ש-t בריבוע זה כן הזהות, לכן בואו נעשה חשבון. מה זה t של u? t של u, הנה u, הפעלתי עליו t, אבל u זה t,v, לכן t של u זה t של t,v. T -T v זה t בריבוע v. אבל t בריבוע זה i, ולכן זה ID של v. הזהות על v זה v. אהה, קיבלתי, t של u שווה v. רואים מה קורה כאן? במידה ו-t בריבוע שווה לזהות, נקבל. t של v זה u ו-t של u זה v. עכשיו, ניקח את שני הוקטורים האלה, v ו-u. ונראה שהוא בסיס של V. למה אני רוצה להראות שהוא בסיס? כי אני כנראה ארצה לבחור בו בתור הבסיס שייתן לי את המטריצה המבוקשת. אני מניחה שאתם כבר שמים לב שאם במקרה זה בסיס, זה אכן יעבוד. אז בואו נראה. מה אני יודעת? אני יודעת שהמימד של V הוא 2, ואני רוצה להוכיח ש-V הוא בסיס. מאחר ויש פה שניים, מספיק רק להראות שזה בלתי תלוי. כל שניים בתל, במרחב מממד 2 הם בסיס. אז בואו נראה ש-B בלתי תלויה ליניארית. ותזכרו מה אנחנו יודעים. T של V זה U, T של U זה V, ו-U הוא לא פלוס או מינוס V. את זה אנחנו כבר יודעים. עכשיו, בואו נניח בשלילה ש-V ו-U כן תלויים ליניארית. אז מה נקבל? אם הם תלויים ליניארית, זוכרים? שניים תלויים ליניארית? ליניארית פירושו שהם פרופורציונליים. קיים אלפא בשדה, כך ש-v שווה אלפא u. בואו נציב ונקבל. מה זה u? u, אמרנו, u זה t של v. נציב במקום v, v זה t של u, אז יש לי t, סליחה, v זה אלפא u. אז u שווה ל-t של v, וזה שווה ל-t של, אני מציבה את ה-v שזה אלפא u. t ליניארית, נוציא אלפא החוצה, זה אלפא t u. עכשיו t של u, אה, t של u זה v, אז קיבלתי alpha v, במקום t u הצבנו v, alpha v. רגע, אבל v אמרנו זה alpha u. נציב ונקבל alpha כפול alpha כפול u, זה alpha בריבוע u. בואו נסתכל על ההתחלה ועל הסוף. u שווה ל alpha בריבוע u. נעביר אגפים, נוציא u מחוץ לסוגריים ונקבל. אלפא בריבוע מינוס אחד כפול u שווה 0. שימו לב, סקלר כפול וקטור שווה לווקטור ה-0. רגע, במרחב וקטורי, מתי דבר כזה ייתכן? סקלר כפול וקטור שווה 0, או הוקטור 0, או הסקלר 0. בואו נבחן את שני המקרים. אם u שווה ל-0, אז מליניאריות אנחנו מקבלים. ש-T של U, U שווה 0, T של U זה T של 0, זה 0. אבל לא לשכוח ש-T של U זה V, כלומר, V שווה ל-0. וגם U שווה ל-0. מה קיבלנו? ש-V שווה ל-U. רגע, אבל אמרנו ש-V לא שווה ל-U, ולכן סתרנו את סעיף א'. טוב, אם כך, לא ייתכן ש-U שווה 0. בואו ננסה אלפא בריבוע מינוס 1 שווה 0. זה אומר שאם U שונה מ-0, מוכרח להתקיים. שאלפא בריבוע זה 1, או במילים אחרות, אלפא זה פלוס מינוס 1, כלומר, v שווה לפלוס מינוס u. רגע, הרגע אמרנו שזה לא ייתכן, ולכן שוב קיבלנו סתירה לסעיף א', לכן אין ברירה. v ו-u בלתי תלויים לינארית, שניים בתל במרחב ממימד 2 הם בסיס. עכשיו, יש לנו שני וקטורים, יש לנו בסיס, בואו נבנה מייצגת לפי הבסיס. ו-U. t של v, אמרנו זה u, בואו נכתוב צירוף לינארי. מפעילים t על הוקטור הראשון, מקבלים תמונה את התמונה כותבים באמצעות הבסיס, כלומר זה 0 פעמים v ועוד פעם אחת u. ומה זה t של u? זה v, שזה פעם אחת v ועוד 0 פעמים u. זהו, ואת הקורדינטות שמים בעמודות. העמודה הראשונה 0, 1 והעמודה השנייה 1, 0. לכן המטריצה מייצגת את t לפי b היא בדיוק 0, 1, 1, 0, כמו שביקשו מאיתנו. זהו חברים, סיימנו את התרגיל הזה, ונעבור לתרגיל הבא. כאן יש לי V מרחב וקטורי מעל F, W ו-U, שני תתי מרחבים של V. נתון, V הוא הסכום הישר של U ו-W, והמימד של U הוא 2, והמימד של V הוא 5. מה אנחנו רוצים לעשות עם כל זה? ניקח אופרטור T מ-V ל-V, המקיים. t של u שייך ל-w לכל u ב-u, וגם t של w שייך ל-u לכל w ב-u. כלומר, v הוא סכום ישר של שני מרחבים. כשאנחנו מפעילים t על כל v, אם במקרה ניקח וקטור מ-u, התמונה תהיה ב-w. אם במקרה ניקח וקטור מ-w, התמונה תהיה ב-u. ואם ניקח וקטור שלא ב-u ולא ב-w, איפה התמונה? לא יודעת, לא נתון, לא מעניין. עכשיו, אנחנו רוצים להוכיח שקיימת ל-T מטריצה מייצגת עם איקבע אפס. וואו, איזה מוזר זה. נצטרך למצוא בסיס, לבנות מייצגת, לחשב את האיקבע, את סכום איברי האלכסון, ולהראות שיוצא אפס. טוב, בואו נעשה את זה. כמובן, שהנתונים רומזים לנו איך לעשות את הדברים. אנחנו יודעים ש-V הוא ממימד 5, u ממימד 2 ובגלל הסכום הישר המימד של w יוצא 3 לפי משפטי, משפט המימדים הראשון. המימד של הראשון ועוד השני פחות החיתוך. החיתוך הוא 0 בגלל הסכום הישר, אז נקבל 5 פחות 2 נותן 3. אם כך, המימד של u2 ניקח בסיס ל-u, u1 ו-u2. המימד של w3 ניקח בסיס ל-w, w3, w4, w5. כבר ראינו את הטריק הזה בסרטונים קודמים. מה נעשה עכשיו? בגלל הסכום הישר, איחוד הבסיסי נותן לנו בסיס של V. כלומר, בגלל שיש לנו סכום ישר, B, שהוא U1, U2, W3, W4, W5, בסיס של V. וכנראה שזה יהיה הבסיס, שכשנבנה איתו מייצגת, נקבל את מה שצריך. אז בואו נבנה את המייצגת ונראה מה יוצא. שוב ניזכר בדברים, b זה u1, u2 שזה בסיס של u, w3, w4, w5 שזה הבסיס של w, ואנחנו יודעים, זכרו את הנתון, בלי הנתון הזה שום דבר לא יעבוד לנו פה. t של u נמצא ב-W, לכל u ב-u, ו-T של w נמצא ב-u לכל w ב-w, לכל w, לכן בפרט עבור אלה שנמצאים פה. עכשיו נבנה את המייצגת. נפעיל t על איברי בסיס. t של u1, אני לא יודעת מי הוא, אבל מה אני כן יודעת? שהוא ב-w. לכן כשאני אכתוב את הצירוף הלינארי באמצעות הבסיס b, u1 ו-u2 לא משתתפים, כי הם ב-u. מי כן משתתף? w3, w4 ו-w5. לכן t של u1 זה 0 u1, 0 u2, איזשהו סקלר כפול w3, סקלר w4 ועוד סקלר w5. אותו דבר יהיה t u2. הuים לא משתתפים, כי התמונה t של u2 היא ב-W, לכן מי משתתף בצירוף הלינארי? רק הוקטורים שנמצאים בבסיס של w. הגענו ל-t של w3, הפעם מי שמשתתף זה הבסיס של u, u1 ו-u2. לכן זה משהו כפול u1 ועוד משהו כפול u2 וכן הלאה. ה-Wים לא משתתפים. כנ"ל עם W4, מי שמשתתף זה רק U1 ו-U2, ה w לא משתתפים, ואותו דבר עם W5. זהו, הפעלנו T על אברי הבסיס, עכשיו אפשר לבנות את המטריצה המייצגת. T לפי B יהיה העמודה הראשונה, 0, 0, משהו, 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 0, 0 וה-A, אחרי זה יבוא 0, 0 וה-B, 0, 0 וה-B, וכן הלאה. זהו, סיימנו לבנות את המטריצה המייצגת. עכשיו בואו נחשב את העקבה. מה העקבה? סכום אברי האלכסון, 0 ועוד 0 ועוד 0 ועוד 0 ועוד 0. סכום אברי האלכסון יצא 0, ולכן העקבה של המטריצה המייצגת הזאת יצא 0. זהו, הגענו לתרגיל השלישי והאחרון. יש לי V מרחב וקטורי ממימד N מעל שדה F, ויש לי אופרטור T מ-V ל-V לינארי, כך ש-T של W מוכל ב-W. שימו לב שלתכונה הזו t של w מוכל ב-W נקרא t שמור או t אינווריאנטי. נכון, מה שקורה ב-W נשאר ב-W. זה בערך הרעיון של להיות t שמור. t שומר על w, כל התמונות של הוקטורים w נמצאים ב-W. t הולך ל-V. w הוא תת מרחב. עבור התת מרחב הזה, כשמפעילים t, התמונות יישארו בתת מרחב. מה קורה עם שאר הוקטורים? אנחנו לא יודעים. מה אנחנו רוצים להראות? להראות שאם המימד של w הוא m, אז קיים בסיס b של v, כך ש... איך תיראה הפעם המטריצה המייצגת? שימו לב, המטריצה המייצגת לפי הבסיס b הזה תיראה ככה. כאן AMM פירושו שפה יש לנו איברים שיוצרים לי מטריצה מסדר M על M. מתחת יש אפסים. אחרי זה כאן יש לנו כל מיני דברים שאנחנו לא יודעים מי הם, אבל כדי שזה יהיה כתוב בצורה ברורה, אנחנו כותבים את החלק הזה בתור B, M, N M, כלומר M השורות הראשונות ו-N מינוס M העמודות האחרונות, נקרא לזה B. זה איזשהו בלוק מסדר M על N-M. ואותו דבר כאן. כאן יש לנו N-M שורות. אם פה יש M שורות ופה יש N שורות, פה נשאר לי M, N-M שורות. וכמה עמודות יש? בדיוק כמו כאן, N-M. זו חלוקה מלאכותית, כדי שהחלוקה הזו תתאי עם החלוקה הזאת. במילים אחרות, כאן יש מספרים, כאן יש אפסים וכאן יש מספרים. זה מה שצריך לקבל. אם כך, מה אנחנו עושים? משהו דומה למה שעשינו בתרגיל 2. הפעם יש לנו רק תת מרחב אחד, W. ולכן, בפתרון מה נעשה? נתחיל מבסיס של W, כמו שעשינו בתרגילים הקודמים. w1 עד wm יהיה בסיס של w, כי המימד של w הוא m, לכן יש לנו m וקטורים בבסיס. ואותו כמובן צריך להשלים לבסיס של המרחב כולו. למה? כדי לבנות מייצגת צריך בסיס למרחב, אז בואו נשלים. הנה w1 עד wm, והפעם שימו לב לאינדקסים שבחרתי, מ-1 עד n m. למה? כדי שנבין באמת כמה עמודות נשארו לי פה. n פחות m, 1 2 עד n פחות m. זה יעזור לנו להבין את מספר העמודות. זהו, כל מה שנשאר לנו לעשות זה לבנות מטריצה מייצגת לפי הבסיס הזה. אז מה נקבל? אנחנו נפעיל t על אברי הבסיס, אבל אנחנו כבר יודעים, w1 עד wm נמצאים ב-w, ו-w הוא t שמור, t שומרת על הוקטורים ב-w, לכן כשנפעיל t על w1, ו w 2 עד WM נקבל תוצאות שהן ב-W, ולכן כשנכתוב את הצירוף הלינארי, מי ישתתף מבין כל הוקטורים ב-B? מי משתתף בכתיבת התמונות של W1 עד WM? אך ורק W1 עד WM. לכן יהיה לנו עבור W כלשהו, יהיה לנו Alpha I1 W1 ועוד Alpha IM WM. ככה זה ל-W1, ל-W2, עד ה-W האחרון. מה לגבי שאר הוקטורים? עבור שאר הוקטורים, אנחנו מקבלים, כשמפעילים T על V1 עד VN מינוס F, מקבלים תמונות שאנחנו לא יודעים מי הם. ולכן מי ישתתף שם בצירוף הלינארי? כולם משתתפים. ולכן, כשנבנה את המטריצה המייצגת, איך היא תיראה? יהיו לנו פה M מספרים, ואחרי זה m, n מינוס M אפסים, m מספרים, n מינוס M אפסים, וככה עבור כל m העמודות הראשונות. מה יהיה אחרי זה ב-n מינוס M העמודות האחרות? שם אנחנו לא יודעים כלום, ולכן מבחינתנו זה עמודות עם מספרים, חלקם אפסים, חלקם לא, לא משנה, כי לא מעניין אותנו מה זה החלק הזה b ומה זה החלק הזה c. כל מה שאנחנו רוצים זה לקבל כאן. מטריצה n על n עם מספרים ואפסים למטה. מובטח לנו האפסים פה בפינה למטה. זהו חברים, הצלחנו לבנות עוד פעם מטריצה מייצגת שתראה קצת לפי הצרכים שלנו. זהו, היא מקיימת את הצורה וסיימנו. פה סיימנו, ניפגש בשיעור הבא עם תיאוריה נוספת. תודה רבה לכם.